חדשות הערב. חשיפה, היוזמה להגבלת ההפגנות, הרחבת סמכויות לשוטרים וכנסות למפגינים. מיד משה שטיין מציג הפרטים. היום שאחרי פסילת דרעי, השופט שהיה בדעת מיעוט בהתבטאות ראשונה. כפי שפורסם בכאן חדשות, היועצת המשפטית לממשלה דורשת פיטורים מיידיים. זה עוול משווע, זה גועל נפש של התנהגות, ממש מזעזע. עיר הבולענים, בולען שלישי נפער בהוד השרון בתוך חודשיים. עשרות תושבים פונו מבתיהם. אני התרעתי לא פעם ולא פעמיים ולא 10 ולא 20. פרסום ראשון, ראש הממשלה מבקש לגייס עובדי משק בית למעונו הפרטי בירושלים. אחרי ששוחרר מהכלא וזכה לקבלת פנים חגיגית, השיחה של המחבל מאיר יונס עם אבו מאזן. אנתם קרים קאמת כבירה בשעב الفلسطيني نفتخر فيكم. וגם היעדים החמים לפסח שמשתלם יותר להזמין אליהם כרטיסים כבר עכשיו. הישראלים למדו את הלקח מהשנה הקודמת ולא מחכים לעונת השיא בביקושים. שלום לכם וערב טוב. אנחנו פותחים הערב בחשיפה ראשונה שנוגעת לתוכנית שנרקמת במשרד לביטחון הפנים. שם מקדמים הצעת חוק להגבלת הפגנות. בין השאר, החמרת התנאים לקבלת רישיון והגדלת סמכויות לשוטרים. משה שטיימץ כתבנו, אתה חושף הערב את הפרטים ותזכיר החוק שיאפשר את כל הדברים האלה. כן, טלי, ערב טוב. בעוד שהיום נדרש רישיון להפגנה רק במקרים חריגים, לפי נוסח החוק החדש, יצטרכו מארגני הפגנות להודיע ולמעשה לקבל אישור מהמשטרה על כל הפגנה מעל 100 איש. בנוסף לסמכויות העיכוב והמעצר הרגילות שיש היום לשוטרים, בחוק החדש, במהלך הפגנות, כל שוטר יוכל להרחיק באופן מיידי מפגינים ממתחם ההפגנה למשך 3 שעות. שוטר יוכל גם להחליט על פיזור הפגנה חוקית במקרה של גילוי אלימות כלפי אדם או רכוש, ולמעשה מספיק אדם אחד, מפגין אחד שיתנהג באלימות כדי שיהיה עילה לביטול ההפגנה, או אם קיים חשש להפרה של הסדר הציבורי. תזכיר החוק הזה קובע גם לראשונה את התנאים להפגנות מול אישי ציבור בחקיקה, מה שהיה היום רק בפסיקה, ובראשה הגבלת מרחק של 100 מטר לפחות מביתו של איש ציבור. והסעיף הבולט בתזכיר החוק, קנסות מנהליים של 1,500 ו-5,000 שקלים על מפגינים, למשל על מי שמסרב להוראות שוטר בהפגנה, על מי שמארגן הפגנה בלי שהודיע מראש למשטרה, או מי שהורחק 3 שעות ממתחם ההפגנה, כמו שמאפשר הסעיף הקודם שהזכרנו, ובכל זאת חזר. העבודה על תזכיר החוק הזה מתנהלת בין המשטרה, המשרד לביטחון פנים ומשרד המשפטים כבר כמה שנים. נוסח התזכיר שממנו עולים הסעיפים האלה והגיע לידינו, נכתב לפני כשנתיים. צריך לומר, ייתכן שבסופה של העבודה שעדיין מתנהלת יהיו שינויים כאלו ואחרים, אבל אלו העקרונות של החוק החדש והמשמעות של אותה לי ברורה. הגבלות חריפות על זכות ההפגנה לאחר שהפסיקה בבתי המשפט במשך שנים הרחיבה את הזכות הזאת. תגובות מהמשרד לביטחון לאומי נמסר, הנושא מצוי בשלב של גיבוש הצעת חוק ממשלתית, ובין היתר התקיים שיח עם משרד המשפטים לבחינת הסוגיות השונות הנוגעות לעניין. אין מקום להתייחסות משרדית מפורטת על תוכנו של השיח הפנים ממשלתי. תגובת מחלקת ייעוץ וחקיקה במשרד המשפטים, הנושא מקודם בימים אלה בהובלת משרד המשפטים בשל המוקד שלו הזכות להפגין והצורך להסדיר היבטים שונים של הנושא שחלקם אינם קשורים לעבודת המשטרה. הזכות להפגין. תודה רבה, משה. לאחר הפסילה בבגץ, בקואליציה שוקלים ושוקלים ושוקלים את המשך דרכו של אריה דרעי. מיכל שמש כתבנו, ערב טוב. ואחד התנאים שהוא מציב, תקן אותי אם אני טועה, זה המשך השתתפות בדיונים ביטחוניים. נכון מאוד, ולא רק זה, דרעי צריך להגיד, רוצה לחזור לשולחן הממשלה ולשולחן הקבינט, לא כמשקיף, לא כשותף מהצד, הוא רוצה להיות ראש ממשלה חליפי, לשבת לצידו של נתניהו שמעמדו הציבורי לא ייפגע.
ונתניהו לא הוריד את האפשרות הזאת מעל סדר היום, אבל הוא כן מבקש לחכות עם ההחלטה הזאת למנות את דרעי לראש ממשלה חליפי. בתוך הקואליציה יש ויכוח סביב החוקיות של הדבר הזה, סביב הישימות של זה, האם יהיה אפשר בכלל למנות את דרעי לראש ממשלה חליפי, אבל זאת האפשרות המועדפת על אריה דרעי. צריך להזכיר, רק לפני קצת יותר משבוע דובר בממשלה הזו שרוצים לבטל, זה היה אומנם רעיון מקורי שלהם, המוסד הזה של ראש ממשלה חליפי, אבל הם טענו שזה מוסד טיפשי, והם מבטלים אותו, והם לא מעוניינים בו, ותראה איפה זה תופס אותו עכשיו. נכון, נתניהו עצמו כנראה עדיין לא מעכל את האפשרות הזאת שיהיה לצידו ראש ממשלה חליפי, אבל צריך להגיד, גם אם הוא לא יהיה, ואם נסתכל על חבילת הפיצויים שנתניהו מציע לדרעי, הוא אומר לו, אתה תהיה בכל מקרה שותף בהתייעצויות הביטחוניות. גם אם לא תהיה ראש ממשלה חליפי, הוא מציע לו להמשיך להשתתף בישיבות הקבינט כמשקיף, להמשיך להיות אפילו באיזשהו מטבחון קטן שבו יקבלו את ההחלטות הביטחוניות הרגישות מתוקף בחירותו של דרעי בתוך הקואליציה, וכמובן הניסיון שלו. בסביבת נתניהו מאוד מאוד לא אוהבים את הרעיון הזה שדרעי בסוף יהיה חליפי, אומרים שהדבר הזה אפילו לא מציאותי, ואני רוצה להראות לך, טלי, את בנימין נתניהו עצמו, מה הוא חשב על האפשרות שיהיה לצידו ראש ממשלה חליפי. אוקיי, ננסה להגיע לזה בהמשך, ובכל מקרה, בשורה התחתונה, אני מתקשה לראות אדם כמו אריה דרעי מתנהל בתוך איזושהי קונסטלציה ממשלתית כשאין לו סמכויות בכלל. לחלוטין, לכן הדבר הזה עדיין לא נסגר. נתניהו צריך להגיד, בסוף השבוע מתכוון לפטר את אריה דרעי. התפקיד של דרעי בממשלה הסתיים בשלב הזה, כן יצטרכו להודיע על מחליפים, וכל זה יקרה כנראה בתחילת השבוע הבא. מיכאל, תודה רבה. אתה נשאר איתנו, כי גם לעניין הבא, בזה אחר זה עלו אתמול לרגל ראשי הקואליציה לביתו של דרעי להביע תמיכה במנהיג ש"ס שמינויו נפסל. והבוקר שיגרה היועצת המשפטית לממשלה מכתב לנתניהו והורתה לו לפטר את דרעי לאלתר. יערה שפירה כתבתנו עם כל הפרטים על הטלטלה הפוליטית-משפטית לקראת עוד הפגנה נגד הממשלה בסוף השבוע. הלך הרוח הזה נמשך בקואליציה מאז ההכרעה אמש בעניינו של דרעי. לא רק נתניהו, גם סמוטריץ', בן גביר וגולדקנופ, כל בכירי הקואליציה ביקרו בביתו, הגדיל השר עמיחי אליהו וכתב, אני קורא לחבריי בממשלה לא להיענות לפסיקת בגץ, שכן זו החלטה שאינה חוקית, והוא לא היחיד שהסתייג. אבל אני אומר שהתחושה, ושמסתכלת על הפסיקה, את רואה שיש באמת זהות מחשבתית, כי הם באים כולם מרקע מאוד דומה. ואני חושב שבית משפט עליון, כדי שיהיה לו מעמד והתייחסו אליו בצורה אחרת, צריך להיות הרבה יותר מגוון. השופט אלרון, השופט היחיד שפסק בדעת מיעוט שיש להחזיר את ההכרעה בעניין קלונו של דרעי ליושב ראש ועדת הבחירות, סירב להתייחס היום לטענות על מוצאם של חברי ההרכב. אבל זה שעמדת מיעוט? וזו טענה שנשמעה ביתר סט בביטאון ש"ס הדרך, שבו הכותרת הראשית הבוקר הייתה בגץ נגד עם ישראל, בצד חיזוקים לדרעי מחברי מועצת חכמי התורה. הייתה פה בחירה של העם, בחירה של רוב העם, שידע מה הוא עושה כשהוא הולך לקלפי, ובגץ בא והלך נגד העם, נגד הדמוקרטיה. ולכן בשביל להעביר מסר חריף, אז חידרנו קצת הכותרת, זה מותר. היום כבר כתבה היועצת המשפטית לממשלה מכתב ברור לנתניהו עליך להעביר את דרעי מתפקידיו בממשלה. נוכח המגבלות בדין החלות בעניינך, יש למנות גורם אחר לכהן בתפקידי שר הבריאות ושר הפנים. הסגרו לנו את הדלת, ניכנס דרך החלון. הסגרו את החלון, נפרוץ את התקרה בעזרת השם. ובעוד משפטני הליכוד וש"ס מחפשים אחר פתרון שיאפשר לדרעי לשוב לשולחן הממשלה, גם בצד השני החלו להיערך. בואו להגן על המדינה האהובה שלנו מפני הרס הדמוקרטיה. כן, גם אני אבוא. מאז היוודע הפסיקה, החלו ראשי מפלגות האופוזיציה להודיע כי התייצבו להפגנות במוצאי השבת. גם השבוע נהיה בהפגנות. בצפון, בדרום, במרכז, יחד עם עשרות אלפי אזרחיות ואזרחים. סיעת העבודה ואני נהיה במוצאי שבת במחאה, ואני קוראת לכל אחד ואחת מכן. כל אזרחית ואזרח. ובינתיים יש פעילים שלקחו יוזמה אישית והתייצבו הבוקר מול ביתו של שר המשפטים. ישראל היא לא דיקטטורה! ישראל היא לא דיקטטורה! לפחות עד שפעילי ימין הטיחו לעברם ביצים. עצור אותו, זרק ביצים! זרקו ביצים, עצור אותו, אל תיגע בי! אל תיגע בי! אז המאבק הפוליטי בוודאי יימשך, אבל יש לקוות שלא באופן הזה.
כן, רק לקוות. עוד על המשך דרכו של דרעי כשר, תמר אלמוג, פרשניתנו, ערב טוב. ואת דיווחת אתמול שהיועצת המשפטית לממשלה צפויה לתת לנתניהו הבהרה על פסק הדין ומשמעותו, ואכן כך קרה. כן, והיועצת המשפטית לממשלה לא מותירה מקום לספק בעניין הזה. שעות לאחר מכן היא מוציאה, שולחת מכתב לראש הממשלה ואומרת לו שני דברים. א', אין דרך לחמוק מזה, אתה צריך לפטר את דרעי, והדבר השני, חייבים למנות שרים אחרים שלא השאירו פתח לאפשרות שהתיקים יישארו בלי שר או שרה ממונים. ועכשיו, נכון שאין במכתב הזה לוחות זמנים, אבל ההנחה במערכת אכיפת החוק, במערכת המשפט, היא שמדובר בפיתורים מיידיים. כלומר, לכל היותר כמה ימים, לא שבוע, לא שבועות, בטח לא יותר מזה, ובהתאם לזה ההנחה היא שישיבת הממשלה הקרובה תהיה אם בכלל הישיבה האחרונה של דרעי בתפקיד הזה כשר. מה לגבי אפשרות של תפקידים אחרים שהוזכרו כאן קודם? אז במערכת המשפט לא ממהרים, לא ססים לקבל החלטות, אלא מחכים לראות מה יעשו במערכת הפוליטית, אבל ככל שיהיה מינוי לתפקיד אחר, כמו ראש ממשלה חלופי, ובוודאי גם עתירות לבגץ בהתאם, ובטח אם יהיה תיקון חקיקה, סביר שנראה פה התנגדות ואמירה שבגץ הכריע שדרעי לא יכול להיות בתפקידים כאלה, גם אם זה לא שר, אלא משהו דומה. תמר, תודה רבה. תודה. ובמוצאי השבת הקרובה שוב הפגנות בתל אביב כבר נערכים לחסימת כבישים, נרחבת אפילו יותר מבשבוע שעבר. דניאל אלעזר כתבנו אותה מצטרף עם הרשימה המלאה והמאוד ארוכה הזו. כן, מאוד ארוכה טלי, כי ביום שבת באמת תל אביב תיכנס לאולי הדממה כאן בכבישים לפחות לשמונה שעות, כי כבר משעה ארבע צפויות חסימות כאן באזור קריית הממשלה וכל הרחובות הסבובים. ניתן ככה באמת רשימה קצרה של הרחובות, הרשימה המלאה באתר של כאן 11. איבן גבירול, סדרות בן ציון, סדרות חן, מנחם בגין, המסגר, ארלוזורוב, הם ייחסמו כבר החל משעה ארבע. הפעם המשטרה תחסום גם את העליות למחלף השלום בנתיבי איילון משעה 6, ככה שמי שמתכוון להגיע, אז גם בהיבט הזה צפויות חסימות. בכלל מי שלא משתתף כמובן במשטרה לא ממליצים להגיע לכאן. נערכים בערך לכמות של 50 אלף אנשים שיגיעו לתהלוכה הזאת כאן בשבת, אולי אפילו מספרים גדולים יותר לאור זה שצפוי מזג האוויר טוב. ואומנם התהלוכה הזו, כמו שכבר דיווחנו, נעשית באישור ויש תוואי מאוד מוסכם שסוכם עם המפגינים, ועדיין במשטרה יודעים שבהיקפים כאלה של מפגינים, הרבה פעמים מאות מפגינים אם לא יותר בוחרים לצעוד לנתיבים אחרים, וזה מבחינתם אתגר נוסף שהם צריכים להבטיח אותם גם מבחינה תנועתית. במשטרה הערים כמובן גם למתיחות בשבוע הזה על רקע החלטת בגץ לפסול את אריה דרעי, הערים לזה שאולי יגיעו אנשי ופעילי ימין, אבל אומרים לנו נכון לזמן הזה אין שום מודיעין שמצביע על איזשהו חשש או הפרות סדר בשונה מהשבוע שעבר. רוצים שבאמת ההפגנה הזאת תסתיים בתוצאות טובות כמו שקרה ביום שבת. דניאל, תודה רבה על העדכון הזה. מאות מתומכי דרעי התאספו אתמול מחוץ לביתו להפגנת תמיכה במנהיגם. רבים מהם רואים בפסיקת בגץ מתקפה אישית ולא מוכנים לקבל התפטרות של יושב ראש ש"ס מתפקידו. כתבנו עופר חלפון ביקר היום באלעד, מעוז חרדי ש"סניקי, ושוחח עם התומכים ביום שאחרי פסילת המינוי. בבחירות האחרונות הצביעו בעיר אלעד כ-50% מבעלי זכות ההצבעה בעבור מפלגת ש"ס והעומד בראשה אריה דרעי. הכרעת בגץ שמרחיקה את דרעי מהממשלה מעוררת אצלם חשש כבד. מבחינתנו דרעי, אריה דרעי, זה אחד שמגיע מתוך הציבור החרדי, זה אחד שמבין את הציבור החרדי, הוא יודע בדיוק מה הציבור החרדי צריך, את הצרכים של הציבור החרדי, והוא יכול להעביר את זה הלאה למי שלא מכיר את הציבור החרדי, שיושב למעלה בממשלה. עצוב להרבה אנשים, לא רק לי, מכיוון שכולם יודעים את הכישרונות שלו, אני מדבר כרגע על הקטע המקצועי. תחושת העוול שהם חשים דומה לתחושה שהייתה בסוף שנות ה-90 כשאריה דרעי הורשע ונשלח לכלא. מיליון אנשים במדינת ישראל אומרים אריה זכאי! גם אז הרגש הדתי ותחושת הקיפוח והאפליה נתנו את הטון. זה עוול משווע. הם יודעים שהוא מרומם את העדה הספרדית. זה גועל נפש של התנהגות, ממש מזעזע.
מצביעי דרעי סומכים על הכוח הפוליטי שלו ועל הקרבה לראש הממשלה בנימין נתניהו והבטחותיו כי יפעל לביטול החלטות הממשלה הקודמת שפגעו במגזר החרדי. כעת בהיעדרו משולחן הממשלה, השפעתו למענם תידח. שאני למשל בתור אימא לשלושה קטנים צריכה לשלם על מעון כמעט 2,000 שקל ועוד משכנתה ועוד זה, בעלי עובד, אבל כאלה שהם מבריחים. אני חושבת שברגע שיחזירו את דרעי או שיהיה עוד מישהו חזק, גוף חזק חרדי בממשלה, זה יהיה לטובתנו. המצביעים של ש"ס מתקשים להקל את העובדה כי משקלה של החלטת שופטי בית המשפט העליון גוברת עשרות מונים על הפתק ששלשלו לקלפי. דמוקרטיה, דמוקרטיה זה בידיים של הממשלה. אם המשפט מחליט, אז איפה הבחירות? מה שאנשים רוצים, לפי מה שאנשים רוצים, לא לפי בית משפט שהם שמאלנים, שהם נגד הדת. מעמדה של ש"ס, בעיקר אחרי מותו של הרב עובדיה יוסף, התחזק והתקבע בעיקר בזכותו של אריה דרעי, שהפך לפנים היחידות של המפלגה. כעת לא ברור אם כוחה של המפלגה יישמר. קשה לי להאמין שהיא יכולה להישאר חזקה. צריך חייב את דרעי. דרעי זה עמוד התווך של ש"ס, זה כבר 20-30 שנה אני עם מרן. מה הלאה? מקווה שאריאל ייקח את המושכות. אריאל אטיאס. כן. אם לא, אז אולי אחד מהילדים של דרעי, אני יודע מה. אולי בגלל שדרעי לא נמצא עכשיו, אז פשוט מאוד אם ילכו יותר עם יאיר לפיד או עם אחרים שם. לא שיש לי משהו רע נגד ציבור חילוני, כן? אבל ברגע שיש יותר חילונים בכנסת ופחות חרדים, אז אנחנו נדחקים לפינה כי פחות מבינים אותנו, פחות מבינים את הצרכים שלנו, פחות יודעים מה אנחנו צריכים. מצביעי ש"ס ימתינו כעת לראות כיצד יפעל ראש הממשלה כדי למצוא פתרון לדרעי, ובינתיים הם מקווים שמי שיאיישו את תפקידיו בממשלה ימשיכו את מדיניותו. פחות יודעים מה אנחנו צריכים, אז אנחנו מהמשפט הזה נמשיך לעניין הבא שלנו, כי הממשלה הזו מתיימרת להיות הכי ימנית שהייתה בישראל, אבל מיכל שמש כתבנו פוליטי, אנחנו חוזרים אליך, ואתה מפרסם הערב מין סיבוב פרסה מאוד מעניין, מאוד חד, גם של נתניהו, גם של גלנט, שר הביטחון, שמקפיאים מהלך שאתה קורא לו טכני ביהודה ושומרון. נכון מאוד, טלי. אנחנו מדברים על בקשה של מפלגת ש"ס בהסכמים הקואליציוניים שדרשה להפריד את תל ציון מכוכב יעקב. זה יישובים שנמצאים ביהודה ושומרון, רוצים להפריד אותם לטובת העברת תקציבים, לטובת... צריך להסביר, זה למעשה יישוב אחד, נכון, מוכר יישוב אחד, והם רוצים לפצל אותו לשניים. רוצים להקים סמל יישוב חדש ודברים נוספים מהסוג הזה. ההצעה הזאת, טלי, כבר הייתה על סדר היום. של שולחן, של ישיבת הממשלה שאמורה להתכנס ממש ביום ראשון. שר הביטחון יואב גלנט, שאחראי על מה שקורה ביהודה ושומרון, אישר בצורה מאוד מפורשת את הצעת ההחלטה הזאת. אמר שהוא לא מתנגד ושאין שום מניעה מבחינתו להעלות אותה. אני רוצה גם להראות לך את המייל ששולח, שנשלח מלשכת יואב גלנט, שבו ממש נכתב בפירוש של שר הביטחון אין התנגדות להצעה הזאת, מה שבעצם סולל את הדרך לאישורה ביום ראשון בממשלה, אלא שברגע האחרון, ממש בשעות האחרונות, עלי סיבוב פרסה של יואב גלנט בעקבות הנחיה של ראש הממשלה בנימין נתניהו, שמבקש להוריד את הנושא הזה מעל סדר היום של הממשלה, אולי בשל ביקורו של היועץ לביטחון לאומי האמריקאי ג'ק סליבן, שנמצא עכשיו בארץ. נתניהו חושש מתגובה אמריקנית, לא רוצה לקחת סיכונים. נדגיש, לא מדובר פה אפילו על בנייה ביהודה ושומרון. לא מדובר על הרחבה של יישוב. מדובר באמת על... אבל זה משהו שעלול להתפרש כבעצם אולי הקמה של עוד יישוב, כשבפועל זה רק פיצוי. זה נראה לי קצת מרחיק לכת. בסוף מדובר על דבר מאוד טכני. נתניהו לא רוצה לקחת סיכונים. הדבר הזה יורד מעל סדר היום. גלנט מסיר את התמיכה שלו בהצעה הזאת. אז בסוף כן חוששים פה מתגובה אמריקאית? אני חושב שכן. כנראה. תודה רבה, מיכאל. ועכשיו אנחנו אלייך, גילי כהן, כתבתנו המדינית, ערב טוב, עם עוד מהלך של נתניהו, שמבקש, אנחנו כמעט חוזרים על עצמנו לפעמים, לגייס עובדי משק בית לביתו הפרטי. ערב טוב, גילי. נכון, טלי, ערב טוב. ראש הממשלה נתניהו מבקש כאמור לגייס עובדי משק בית לביתו הפרטי. במכרז שהופץ היום מתבקשת המדינה לגייס שני עובדים, עובדי משק בית במשרות אמון, ובנוסח, בתיאור התפקיד, מופיע שמדובר בעובדי משק בית למעונו הרשמי של ראש הממשלה. נזכיר, מעון כזה בבלפור כרגע אין, הוא נמצא בשיפוצים, וכרגע גם עבור נתניהו וגם עבור ראשי הממשלה הקודמים, גם לפיד וגם בנט, הם לא שהו שם
אלא שהו בביתם הפרטי. ולכן גיוס של עובדי משק בית משמעותו הכרה רשמית של המדינה במעון הפרטי כמעון רשמי בפועל, כך למעשה יהיה מעון ראש הממשלה בפועל יהיה בביתו הפרטי של נתניהו, ככל הנראה ברחוב עזה. והמהלך הזה בעבר קיבל ראש הממשלה דאז נפתלי בנט חוות דעת משפטית שמאפשרת להכיר במעונו הפרטי כמעון בפועל, ולכן אפשר לגייס לכך אנשי צוות במשרות אמון. כך עשה נפתלי בנט, להבנתי לפיד לא עשה את זה. כעת נתניהו מבקש כאמור לגייס את אותם שני אנשים, ומקורות בסביבת ראש הממשלה אומרים לנו שלא ברור להם מדוע במשך שנה וחצי המעון בבלפור לא הושלם השיפוץ שלו, לא הושלם התקצוב שלו. כל זה אמור להיות נידון בשבוע הבא. גילי, תודה רבה. עניין אחר עכשיו, המחבל מאיר יונס התקבל היום בביתו בוואדי ערה לאחר כ-40 שנה בכלא בקריאות שמחה וחלוקת ממתקים. ולא רק זה, אפילו ראש הרשות הפלסטינית אבו מאזן התקשר לברך אותו. בהנחיית השר בן גביר נערכה המשטרה בכוחות מתוגברים כדי למנוע שידור חוזר של החגיגות לכבוד שותפו לרצח בן דודו קרים יונס לפני כשבועיים. הדיווח של כתבתנו אורלי אלקלעי. כך התקבל מאיר יונס בביתו שבערערה, המחבל שהשתייך לחוליית המחבלים שחטפה ורצחה את החייל אברהם ברומברג בצומת חדרה בשנת 1980. פעם קבלת הפנים הייתה שונה מזו שנראתה רק לפני כשבועיים אצל שותפו לרצח קרים יונס. לא נראו דגלי פלסטין או דגלי אשף, לא נשאו נאומים כלל, לא מפי בני המשפחה ובטח לא מפי בכירי הרשות הפלסטינית. האזהרות של המשטרה וכוחותיה הרבים עשו את שלהם. קרים, אתה מתרגש? מאוד. מאוד? מאוד, זה חצי השני שלי ואני מחכה לו כבר 40 שנה. כמה זמן לא ראית אותו? שלוש שנים וחצי. בבית המשפחה היו מי שסרבו לאפשר לתקשורת הישראלית לשדר מחצר הבית, והיו מי שביקשו להעביר מסר לציבור הישראלי ולשר לביטחון לאומי. כל הציבור הערבי יש לו אחריות יותר מהשר לביטחון פנים. מי ששמר על הסדר זה אנשים, לא השר לביטחון פנים. אם האנשים האלה לא עזרו למשטרה, אז היה מה שהיה. כי בן גביר היה מוביל את המשטרה והציבור הערבי למקומות שלא צריך אותם. האנשים האלה שילמו את המחיר. אי אפשר להעניש אותם פעמיים. ואם למישהו היה ספק על הקשר בין שני המחבלים המשוחררים, קרים ומאיר יונס, לרשות הפלסטינית, שיחת הטלפון מיושב ראש הרשות אבו מאזן למחבל המשוחרר לא אחרה לבוא. אנתו קרים קאמת כבירה בשעב הפלסטיני נפתחר פיקום ונעתז פיקום ומנקול אללה יעתיקום الصحة ואנתם נברס אנתם איקונות للشعب الفلسطيني انت يا ماهر وكذلك الاخ كريم وفي مشو חשב שלאחר 40 שנים בכלא מאיר יונס יביע חרטה מוטב שיקשיב טוב לדבריו. قلتها وبعيدها وبقولها 40 سنه من نضال اخونا كريم واخو ماهر يونس هذا مهر لسه ما بيكدي لفلسطين. فلسطين تستاهل مهر اكبر من هيك. מאות השוטרים שמתגברים את אזור ואדי ערה בדגש על הכפר ערערה יישארו בשטח גם במהלך סוף השבוע למנוע הפרות סדר עד לסיום אירועי קבלת הפנים. ראש הממשלה נתניהו נפגש היום עם היועץ לביטחון לאומי של ארצות הברית ג'ק סליבן לשיחה שכללה בין השאר נרמול יחסים עם סעודיה. אבל בריאד רוי קייס, ראש תחום הערבים, ערב טוב. כבר מעבירים מסר לישראל, תשמעי, בחינם זה לא יהיה. נכון, תראי, אפילו אתמול שר החוץ הסעודי פייסל בן פרחן בהצהרות מעניינות בפורום הכלכלי בדאבוס אומר שמבחינת הסעודי מה שעומד בראש סדר העדיפויות זה פתרון הסכסוך בין ישראל לבין הפלסטינים
בינתיים הממשלה החדשה בישראל, הוא אומר, שולחת מסרים שאולי לא תורמים לכך. הוא גם אומר שהוא מקווה שהממשלה בישראל תבין שפתרון הסכסוך עם הפלסטינים ישרת את האינטרס של ישראל ושל האזור כולו. בתרגום חופשי, אולי אנחנו רוצים, אבל אנחנו לא ממש יכולים. בהקשר הזה, גורמים סעודים בסביבת בית המלוכה שמשוחחים איתנו בימים האחרונים, אומרים שישראל תהיה חייבת לעשות ויתורים כלשהם בסוגיה הפלסטינית, אם היא מעוניינת בנרמול מלא עם סעודיה. אם נתניהו יושיט יד ויראה שהוא מעוניין בשלום עם הפלסטינים, סעודיה תושיט 10 ידיים. אותם גורמים הסבירו לנו שסעודיה מאוד רגישה גם לרחוב שלה, גם לרחוב הערבי והאיסלאמי, ולכן השגת נורמליזציה עם ישראל, מבלי שבירושלים יעשו ויתורים, תגרום לכך שיגידו שבן סלמן, יורש היצר הכוחני, הוא בוגד, הוא מכר את ירושלים. כל עוד ישראל לא בכיוון הזה, אומרים לנו אותם גורמים סעודים, בריאד מעדיפים שהיחסים עם ישראל בשלב הזה יישארו מתחת לשולחן. מילה אחרונה, טלי, ברקע גם היחסים המורכבים בין וושינגטון לבין ריאד, יחסים שידעו בעיקר מורדות בחודשים האחרונים, לשם נרמול היחסים האלה יצטרכו להשתפר, כיוון שבריאד רוצים לראות גם דיבידנדים האמריקנים, אם הם יסכימו לנרמול. בקיצור, טלי, אירוע מורכב מאוד. מאוד, כרגיל, וזה האזור שלנו. רואי, תודה רבה. תודה. 3 בניינים בהוד השרון פונו היום מדייריהם בעקבות קריסת אדמה באתר בנייה סמוך וחשש מקריסת פיגומים בעקבותיה. יואב בורוביץ' כתבנו, אתה מצטרף אלינו מזירת הבולן עם עוד פרטים על מה שקרה שם. כן, טלי, מקרה חמור מאוד היום בהוד השרון, כאשר יש קריסת אדמה, זליגת קרקע, אפשר לקרוא לזה אולי גם בולען, של לפחות 5 מטרים, דבר שמתרחש 1 או 2 מטרים ממש בצמוד לבניין שמאחורינו, כאשר הדיירים בתוך הבניין. בעירייה אומרים לנו שמי שאשמה כאן היא חברת הבנייה הקבלנית, אומרים ללא ספק אשמה שלהם. תושבים אומרים גם יש אחריות שילוחית של העירייה, כמובן שהיו, הם אומרים גם היו תלונות לגבי החברה הזאת במשך זמן ממושך. השורה התחתונה היה ש50 משפחות מ3 בניינים מפונים. ראש העיר אומר לנו שבתוך יום-יומיים, אולי קצת יותר, הוא מצפה שכל הדיירים יחזרו. בינתיים סותמים כאן את הבולן הזה, לפחות כמחצית הדרך, רוצים לראות באמת שהבטון לא ישקע אפילו יותר. מקרה שלישי של זליגת קרקע / בולען בהוד השרון בחודשיים האחרונים. אין ספק שזה דבר מדאיג מאוד. והנה הכתבה שהכנו לגבי המקרה היום כאן בהוד השרון. היה בום גדול, ירדתי בריצה למטה עם הבת שלי, בור מאוד גדול, שאין לו סוף. היום בשעות הבוקר האדמה בהוד השרון פערה את פיה. עד שיצאתי החוצה וראיתי את כל הניידות, וזה כן מאוד מאוד מלחיץ לראות דבר כזה. כל התקשורת קרסה בבתים, אבל גם הבניין זז. אם מסכנה, מפסיקים, אין פה שאלה. בחניון שצמוד לבניין שעובר שיפוצים במסגרת תמה, הייתה זליגת קרקע, ניתן גם לחנות זאת בולען, בעומק של כ5 מטרים, מה שמיד גרם לסכנה ברורה ומיידית לפיגומי הבניינים הסמוכים, ואולי אפילו לשקיעתם. לאחר הערכת סיכונים, הנחיתי את הכוחות להתחיל לבצע פינוי של הדיירים עד אשר יקיעו מהנדסי העירייה. יש פה מבנה אחד שהקרקע שלו יכולה לגרום לשקיעה של המבנה, ועוד 2 מבנים שהפיגומים נמצאים בסכנת קריסה. יותר מ50 משפחות מ3 בניינים פונו באופן מיידי מבתיהם. אך הדבר הבלתי יאמן הוא שזה המקרה השלישי בתוך חודשיים, והשני בשבוע האחרון של בולענים או זליגות קרקע בהוד השרון לבדה. לא כל בור הוא בולען, לא כל זליגת קרקע נובעת מאותו דבר. כן, אנחנו רואים 2 אירועים בבנייני תמה, שלפחות ממבט ראשוני כאן, ובוודאי כשאנחנו יודעים מה היה בבניין הקודם, הגורם האנושי והביצוע כנראה לא טוב מספיק, שלא לומר כושל, בהחלט אחראים. עדיין לא ידוע מתי 10 המשפחות שפונו בחטף מבתיהן יוכלו לחזור אליהם, וחשוב מכך, מתי הדירות והבניינים של אותן משפחות יהיו בטוחים לחלוטין למגורים. יהיו תזוזות, כי הדירה שלנו התעקמה. מלא זדקים בקירות, הדלתות שלנו כבר מרוב שהם יצאו מהמקום לא נסגרו. גם היום, אם אני אחזור הביתה, הבית שלי, למקום הפרטי שלי, אני לא יודעת אם אני אהיה שקטה. חרף תחושות הפחד, הזעם והבלבול שמותירים אחריהם הבולענים בהוד השרון, ניתן לברך על כך שלפחות בינתיים נחסכו מתושבי העיר אבדות בנפש. בתקווה שהרשויות יודו למזלן הטוב וימנעו לכל הפחות את האסון או המחדל הבא.
ועדיין מפחיד מאוד מאוד. אנחנו רוצים לשוב אליך, משה שטיימץ, וחזרה אל הסיפור שאיתו פתחנו את הערב, שאתה חושף אותן תוכניות של המשטרה והמשרד לביטחון הפנים להגביל את ההפגנות. תגובה ראשונה שאתה מקבל מהשר הממונה על כך. נכון, השר איתמר בן גביר אומר הערב, אומר לנו הערב, אחרי הפרסום, לא הכרתי את התוכנית הזאת, אני אעצור את קידומה. עכשיו נחדד ונאמר, כמו שאמרנו, היוזמה הזאת מקודמת במשטרה, במשרד לביטחון פנים ובמשרד המשפטים כבר מ-2019, ובימים אלה, עד בעצם שהשר שמע על כך הערב מהפרסום שלנו, הקידום של תהליך החקיקה הזה נמשך הערב אחרי הפרסום שלנו. בן גביר מודיע, לא הכרתי את העבודה הזאת, לא הכרתי את היוזמה הזאת, אני אעצור את קידומה, וזה בהחלט בשורה טובה. תגובה הראשונה של השר הממונה בעניין הזה, משה, שוב, תודה רבה. לאחר שורה של תקיפות רופאים בשבועות האחרונים, ביום שני הקרוב תשבית ההסתדרות הרפואית את כל מערכת הבריאות במחאה, וקטי דור, ראש תחום הבריאות, היום עוד מקרה של אלימות כלפי רופאה, ובינתיים ממש הרופאים ממש מפחדים לשוב לעבודתם. כן, נכון טלי, הבוקר עוד מקרה של אלימות קשה כלפי רופא, ונדמה לי שאמרנו את המשפט הזה כל כך הרבה פעמים, אבל הבוקר זה קורה במרפאה לבריאות האישה בקופת חולים כללית ברמלה. רופא מטפל באישה בחדר, נכנסת אישה אחרת, פותחת את הדלת, הוא מבקש ממנה לחכות בחוץ, היא פותחת את הדלת עוד פעם, הוא שוב מבקש ממנה לחכות בחוץ, ואז הוא שומע רעש וצעקות, הוא יוצא החוצה כדי לראות אם מישהו מאנשי הצוות נפגע, כדי לדעת אם צריך להגן על מישהו, ואז היא נותנת לו עם חפץ חד כנראה, גרופן, מכות בפנים, מכות חזקות מאוד. הוא נזקק לתפרים, עשו לו גם בדיקת סיטי, הוא בבית, ולכן ההסתדרות הרפואית יושבת היום בדיון מאוד צוער, ומחליטה להשבית את המערכת, את כל המערכת, גם קופות החולים, גם בתי החולים, ביום שני, כמחאה על כך שהמערכת לא עושה דבר, או לא עושה מספיק, כדי להגן על הרופאים. הם דורשים עוד שוטרים, עוד מאבטחים והרבה יותר אנישה למי שפונים באלימות לרופאים. ואנחנו רואים כל כך הרבה מקרים בזמן האחרון, יש 2,000 מקרים לשנה, ואני יכולה לספר לך שיש רופאים שהותקפו בחודשים האחרונים והם ממש חוששים לחזור לעבודה, הם ממש נמצאים בפוסט טראומה, ולכן הרופאים ביום שני משביתים את המערכת. אפשר להבין. תודה רבה, קטי. תודה. נער שניסה להיכנס לבית ספר ברמלה וסורב, השאיר רימון הלם כמתנה למנהלת. הנער שלא לומד שם, אמר לשומר בכניסה שהוא רוצה לדבר עם המנהלת, וכשזה לא אפשר לו להיכנס, הוא השאיר תיק ובו רימון הלם, ואמר שמדובר במתנה מחברו שסולק מבית הספר לאחרונה. שני הנערים, תושבי העיר בני 15 ו-17, נעצרו לחקירה. שבוע אחרי חיסול אלי ג'רושי מבחירי משפחת הפשע מרמלה שכונה הבורר, הדס גרינברג כתבתנו מפרסמת שבמשפחה נערכים, מתכוננים לאיזושהי נקמה, ואף הרחיקו ילדים מהמשפחה מחוץ לעיר. נכון טלי, אז אנחנו מפרסמים הערב לראשונה שילדים מבני משפחת ג'רושי יורחקו בימים האחרונים משכונת ג'ואריש ברמלה, וזה בעקבות החשש מנקמה על הרצח של אלי ג'רושי לפני שבוע. ולמה טלי הילדים האלה מקרב המשפחה מפונים? כי ההבנה במשפחת ג'רושי שהרצח של אלי התרחש בתוך המשפחה, כלומר הרקע, מי שביצע את הרצח הזה הוא מתוך המשפחה, בעקבות הסכסוך הקשה מאוד במשפחה בשנים האחרונות. הילדים שפונו הם מהצד של המשפחה של היריב של אלי, זד ג'רושי, והיום אומרת לנו אחת מהנשים במשפחת ג'רושי, טלי, את הדברים הבאים. יש כאן ימים של פחד וחשש, אנשים שמסומנים מהצד של זד לא יוצאים לעבודה ומסוגרים בבתים, חלק מהילדים הקטנים העברנו מחוץ לעיר למשפחות מורחבות, חלק בג'לג'וליה ומקומות נוספים. השקט כאן והמבטים של כולם מסגירים שהתגובה לחיסול של אלי, שהיה בכיר במשפחה, תהיה קשה ותקרה בקרוב. ונסיים ונאמר טלי שהרקע הזה לסכסוך בתוך משפחת ג'רושי הוא בן 3 שנים. נרצח לפני 3 שנים איש הכספים שלהם, חמודה מוגרבי. לאחר מקרן, שני הראשים של ארגון הפשע הזה, של משפחת ג'רושי, חתם וזד, הסתכסכו. חתם נרצח לפני 1.5 שנים באלקסה. זד, היה ניסיון לחסל אותו ללא הצלחה. והסכסוך הזה בתוך המשפחה גבה קורבנות רבים של ילדים, נשים וגברים. כן, זה מעל הכל, הפחד שיפגעו גם בילדים. תודה רבה, הדס.
15 שנות מאסר בפועל נגזרו היום על רותם עזריה, בן 26, מבאר שבע, בגין שורה של עבירות מין בשני ילדים קרובי משפחתו במשך תקופה של 5 שנים. חן ביאר כתבנו שוחח עם אימם של הקטינים, בת דודו של הנאשם, שהייתה בדיון בבית המשפט. כששמעו את תמצית גזר דינו של מי שביצע עבירות מין חמורות בשני ילדיהם, הדמעות לא פסקו מלזלוג, והבכי אמר שאותו לא ניתן היה להחריש, ליווה את השופטים בעת שהקריאו את החלטתם. זה לא פשוט. זה לא פשוט להיות במקום שמישהו אחר מדבר על הילד שלך ומה שקרה לו. זה מאוד קשה לשמוע את זה כל פעם מחדש. זה פותח את הפצע הזה כל פעם מחדש. אמון זה משהו שכבר בגלגול הזה שלנו לא יצא כלפי אף אדם לצערי. זה נזק שהוא בלתי הפיך מבחינתנו. רותם עזריה, בן ה-26 מבאר שבע, הוא בן דודה של אם הקטינים. לאחר שהוא עזב את ביתו ברקע סכסוך עם אביו, היא פתחה בפניו את ביתה וגם העסיקה אותו בשמרטפות על ילדיה, והוא ניצל בצורה מעוררת חלחלה את האמון שניתן בו. אני מרגישה שישנתי עם האויב, פשוט ככה. ישנתי עם האויב כי רציתי להביא מישהו שבעצם ישמור על הילדים שלי, ושילמתי לו לשמור על הילדים שלי, ובתוך הבית שלי הוא פגע לי בילדים שלי. שאין דבר בעיניי יותר גרוע ונבזי מדבר כזה. 15 שנות מאסר גזרו היום על רותם עזריה שלושת שופטי בית המשפט המחוזי בחיפה בגין מעשי הסדום והמעשים המגונים שבהם הורשע, אשר נפרסו על פני 5 שנים, כשהתחילו היה הילד הצעיר בן פחות מ4 והמבוגר יותר בן פחות מ6. מעשיו של הנאשם קשים וחמורים, כתבו השופטים בגזר הדין, דמותם של הקטינים ניצבת לנגד עינינו ועדויותיהם צרובות בזיכרוננו. הסיפור האנושי קורע לב, יחסי האהבה שהתנפצו לרסיסים. הנאשם מבין שהוא סובל מבעיה שמנהלת אותו לא פעם, והוא אינו מצליח להשתלט עליה. אין שום עונש שיכול להקל. עזריה נעצר תחילה בגין ביצוע עבירות דומות בקטין באזור הדרום, שגם בהם הורשע במשפט שהתנהל במקביל והוא ממתין לגזר דינו. כשתמונתו הותרה לפרסום לאחר מעצרו, ראו אותה הילדים ובחשש כבד סיפרו להוריהם את מה ששמרו במשך שנים בסוד. אני אהבתי את האדם הזה אהבת נפש. כל מי שמכיר אותי ואותו ואת טיב הקשר שהיה בינינו, יעיד על כך שהוא היה בבת עיניי. אני אהבתי אותו כמו אח קטן. בגלל זה גם לקחתי אותו בעצם אליי הביתה. משם גם מגיעים לדעתי תחושות האשמה שאתה חש כהורה, שבגללי הם אהבו אותו ככה. הוא קודם כל נתפס לאחר שהוא ביצע עבירות מין נוספות בקטין אחר, ורק לאחר מכן הוא נתפס. ובחקירות שלו, בחלק מהמקרים הוא הודע, לאחר מכן הוא חזר בו מהודעתו וניהל הליך משפטי ארוך ומייגע, שגרם למשפחה להעיד עד הסוף. בני המשפחה סיפרו שגם ההליך המשפטי היה קשה ומתיש בעבורם, וכעת הם מקווים להתרכז בשיקום חייהם. עכשיו לסיפור הזה, עונש מאסר חריג, שאולי לא צריך להיות חריג, של 7.5 שנים נגזר על אדם שהורשע בגניבת רכב ונסיעה פרועה בנימוק של הגנה לשלום הציבור, של להתפיר כותבתנו לענייני משפט. עם הניסיון של בית המשפט להרתיע מפני מה שאנחנו כבר יודעים הפך למכת מדינה. כן, ניסיון שאולי נושא בחובו איזושהי בשורה. במרכז הסיפור הזה עומד גנב רכב בן 42, תושב לוד, מי שמעולם לא הוציא רישיון, שלפני 1.5 שנים מבחין ברכב מונה שבעליו יוצא בסך הכל בשעת בוקר למכולת, הוא ממהר להיכנס לרכב, בא לרכב, מבחין בו, ממהר להגיע לרכב, ממש שעולה על מכסה המנוע, אבל הגנב הזה מתחיל פשוט בנסיעה פרועה ומסכנת חיים. גם קצין משטרה שבמקרה נקלע לאירוע הזה קורא לו לעצור, אבל הנהג הזה ממשיך בנסיעה פרועה. בית המשפט בעצם אומר שנוכח באמת עברו של אותו גנב שזמן קצר קודם לכן, ממש בשיטה דומה, מבחין באב שמכניס את ילדתו לגן, וגם אז הוא גונב את הרכב תוך שהוא פוגע במתלוננת שמנסה לעצור בעדו, יש צורך להחמיר באופן ממשי למען ולטובה שלום הציבור. הנהג הזה, הגנב הזה, שכאמור נידון 7.5 שנים, מתכוון להרער על גזר הדין הזה, החמור הזה, שבית המשפט קובע כאמור שיש לנקוט בעונש כה חמור כדי להגן על גנבים ועל שלום הציבור. כן, הגנה על שלום כדי הציבור. כדי להגן על שלום הציבור מפני כן. גנבים שכאלו. תודה רבה, שלי. תודה.
כשמחסור במורים מוביל למחסור ברופאים, על פי חוק, כל רופא שעולה לישראל מחויב ללמוד באולפן עברית ואחריו באולפן יהודי נוסף, אבל כשחסרים עשרות מורים לעברית, מהר מאוד זה מוביל לתגובת שרשרת ולפקק של חודשים בהמתנה, ובינתיים הרופאים יושבים בבית ומחכים. נוב ראובני כתבנו עם הסיפור הזה. Я поехал в конце октября, приехал из Москвы. Я врач, врач-эндоскопист в профессии. Меня зовут Андрей. קרוב לשלושה חודשים חלפו מאז שאנדרי עלה ארצה מרוסיה בחסות המלחמה. הוא פחד שיגייסו אותו ומהר לעזוב עם שלושת ילדיו לישראל. Мы достаточно неожиданно в течение месяца собрались и решили ехать вот сейчас. Три чемодана, все, что мы смогли увезти. Даже не всем родственникам успел рассказать, что уезжаю. אנדרי כאמור הוא חירורג מומחה באנדוסקופיה בעל ניסיון, אבל בישראל הוא לא יכול להתחיל לעבוד במקצוע שלו בלי לעבור כאן. כאב גב. באולפן ללימוד עברית. איזה כאב. עכשיו אנחנו מסתרבים. מה אנחנו אומרים? שלום דוקטור, אני יש כאב ראש. כן, מתברר שלמצוא מקום באולפן כזה זה חתיכת כאב ראש. יש לי חום גבוה. במיוחד אם אתה רופא ומלבד האולפן הבסיסי שאורך חמישה חודשים, אתה צריך לעבור גם אולפן יהודי נוסף. צריך לסיים אולפן ראשוני ואחר כך לסיים אולפן רפואי. וסיימתי אולפן ראשוני ביוני שנה שעברה, ומאז חיכיתי לאולפן רפואי שבעה חודשים. זה הרבה זמן וחבל הזמן. מי רופא משפחה לך? שלך. לפני 15 שנה עבר בישראל חוק שאומר שכל רופא בארץ חייב לדעת עברית, שזה נחמד וחשוב והכל, רק שאותם עולים, אותם רופאים עולים, חייבים לדעת עברית. וכשהם באים לארץ ויש פקק באולפנים, למעשה כל המקצוע שלהם, כל התעסוקה שלהם פשוט נעצרת. כשרופא מגיע לארץ והוא צריך לחכות חצי שנה רק בשביל ללמוד עברית, זה אומר שחצי שנה הוא לא יכול ללמוד שפה, וכמובן הוא גם לא יכול להתחיל לעבוד, כי העברית היא תנאי לתחילת העבודה שלו. לפי נתוני משרד העלייה והקליטה, בשנת 2022 עלו ארצה 1,120 רופאים. מיותר לציין עד כמה הם יוכלו להועיל למערכת הבריאות כאן, אבל על פי הערכות, כמה מאות מהם ממתינים בינתיים שיתפנה להם מקום באולפן. Я обращался в разные אולפני, и во всех учреждениях одна и та же проблема. Не хватает учителей, соответственно, не хватает классов, и люди не могут начать изучение иврита. מצד אחד אנחנו שומעים שישראל זקוקה לרופאים ואין מספיק רופאים בארץ, אבל מצד שני נאלצים לחכות, סליחה, עוד פעם, מצד שני נאלצים לחכות הרבה זמן. וגם אם הייתה להם הסבלנות לחכות לאולפן הראשון ואחריו לשני, סל הקליטה שאותו מעניקה להם המדינה על מנת שיוכלו להתקיים ולהתפנות בינתיים ללימודי השפה, מסתיים אחרי שישה חודשים. אז כבר אין להם ברירה אלא למצוא עבודה אחרת. יש אנשים שנאלץ לעבוד כמטפל, כמנקה ומוכר. המצב שנוצר הוא הזוי באופן מוחלט. אנחנו מדברים עם המון המון רופאים שהגיעו לארץ ופשוט אומרים לנו שהם מתלבטים מה לעשות. אנחנו מקבלים פניות ששואלים אותנו, תגידו, אחרי 15-20 שנה שאני עובד כרופא ברוסיה, באוקראינה ובלרוס, אני שוקל לעבור מקצוע, כי אני מבין שעכשיו כל הפרוצדורה הזאת תיקח לי שנה, שנתיים, שלוש, בזמן הזה אני לא אוכל לקבל כסף במשכורת אחרת, בזמן הזה אני גם לא אלמד שפה, אז אני מעדיף לעבור לאופציה אחרת. אני עבדתי בלא מקצוע שלי. במה? עבדתי בחנות, ו...
זה לא קשה. יש עברית קל שם. אבל אני רופאת ילדים. אני למדתי באוניברסיטה. אני עבדתי כרופאת ילדים בקזחסטן, ואני רוצה לעבוד פה גם כרופאה. המצוקה שלנו באולפנים היא מאוד מאוד גדולה. מגיעים אלינו מאות אנשים ופשוט דופקים על דלתות האולפן ומבקשים ללמוד באולפן. ואנחנו חסרי אונים, לא יכולים לתת להם מענה. למה? משום שאין לנו מורים. בישראל בסך הכל 533 מורי ומורות אולפן המועסקים על ידי משרד החינוך. הם סקטור קטן שנשאר מאחור ולא נכלל ברפורמות כמו אופק חדש או עוז לתמורה, וגם לא בהסכמי השכר החדשים. אנחנו עובדים בעולם הישן. זה באמת נקרא ככה, העולם הישן. נתוני מרכז המחקר של הכנסת מלמדים כי נכון להיום 3,677 עולים ממתינים ללימודים באולפן, וחסרים לפחות 88 מורים כדי לתת להם מענה הולם. כששומעים את השכר שמצפה להם, אפשר להבין מדוע מורים חדשים פשוט לא מוכנים לבוא. מורה מתחילה באולפן, תרוויח בערך 5,000 שקלים, עם 36 שנות ותק תרוויח 7,000 שקלים. זה מזעזע. זה לא יכול להימשך, וזה לא יכול להימשך בחסות המדינה. ככה לא קולטים עלייה. את מחירי ההזנחה והייבוש של כמה מאות בודדות של מורים משלמים כעת רבים. אלפי העולים שממתינים לאולפן, בהם רופאים ובעלי מקצועות נדרשים, המשק ומערכת הבריאות שהם מפסידים אותם בינתיים, ולבסוף הציבור הישראלי שיכל ליהנות מכישוריהם. רופא שמסיים לימודי רפואה, המדינה השקיעה בו הון. כאן יכולים להשקיע בו 5 חודשים לימודי עברית, והוא רופא. ואנחנו נצטרך להמתין פחות בתורים. יש כאן רופאים מצוינים שמגיעים, רופאים מומחים מתחומים מגוונים. הם רק צריכים לקטוף את הכסף הזה. ישראל חייבת להבין שמחר בבוקר היא צריכה לעשות שינוי גישה. בואו נבין שהרופאים האלה זה אינטרס לא רק שלהם, אלא בעיקר שלנו, של המדינה, שהם יעבדו בארץ במקצוע שלהם כמה שיותר מהר. יריית הפתיחה להקמת ישיבת הסדר חילונית ראשונה. אתמול נערך בגימנסיה הרצליה כנס הקמה שריכז עליו עשרות הורים שהתלהבו מהרעיון של מנהל בית הספר בשבוע שעבר. הם אולי התעניינו, אבל לא מתכחשים לקשיים שמעוררת היוזמה באקלים הפוליטי הנוכחי. לירן חוג'יינוף, כתבנו לענייני חינוך, היה שם ושמע את המורים וההורים שרוצים להיות הסנונית הראשונה. לאט לאט, בטפטופים, הם הגיעו. כמה אצלך הגיעו? כמה היו? 13, גם אצלי 10. בסדר. אני בטוח שברגע שהם ישמעו מה שיש לנו להגיד, עוד יותר ירצו. בסוף הגיעו כ-50 הורים להקשיב לרעיון החדש של מנהל גימנסיה הרצליה, להקים את ישיבת ההסדר החילונית הראשונה. גם הם בהתחלה לא היו בטוחים, מדובר בהטרלה או במיזם חדשני של ממש. זה עתיד שנשמע מאוד מעניין לילדים שלנו. גם אם זה רק אקט של מחאה, הוא אקט לגיטימי לחלוטין, ואני בא. כנס ההקמה של ישיבת ההסדר החילונית הראשונה הגיע לזאב דגני, מנהל הגימנסיה, בעיתוי מצוין. הממשלה החדשה, הסכמים הקואליציוני והשיח הציבורי היו בהחלט זרז להורים. בלי לשים לב, שנים רבות מאוד יש קבוצה שמקבלת פריבילגיה בלמידה תוך כדי שירות צבאי מצומצם, ואנחנו פה היום בשביל להגיד, גם אנחנו חושבים שכך צריך להיות וזה נכון. הרעיון להקמת ישיבת הסדר חילונית נולד הרבה לפני הקמת הממשלה החדשה המודים בגימנסיה הרצליה. המשימה לכאורה פשוטה, העתק הדבק לישיבות ההסדר הקיימות. אנחנו רוצים היום לצאת במהלך של להקים מסגרת שתהיה תואמת לתפיסת העולם הליברלית, הדמוקרטית, החופשית שלנו. זה לא מהלך לעומתי. דגני מעניין את ההורים במסגרת של 5 שנים. מסגרת לימודית הכוללת תואר, התנדבות בקהילה ושירות צבאי של כשנה וחצי, ועל הנייר הכל נראה אופטימי. אני כבר התחלתי לבדוק איזה רעיון של תוכנית ארסמוס, שזה חילופי תלמידים וסטודנטים. ברגע שנצא לאוויר, אנחנו נתחיל לבנות פה מאגר כלכלי, כי התוכנית הזאת היא תוכנית יקרה. זה סדר גודל של בין 12 ל-13 אלף שקל לשנה.
עוד לא יצאנו, אבל כבר קיבלנו הרבה מאוד אנשים שמוכנים לתרום לתוכנית הזאת. אבל עם כל הכבוד לתוכניות של דגני, ההורים חוזרים מהר מאוד לקרקע המציאות. יש לזה סיכוי לא רע לגמרי, למרות שזה הכל במתחם שיקול הדעת של שר הביטחון. דגני לא המציא את הגלגל. כבר לפני 25 שנים היו מי שניסו להקים סוג של ישיבות הסדר חילוניות. עורך הדין גלעד שר עתר לבגץ בשמם של 40 נערים ששר הביטחון לא אישר להם את ההסדר. השנים עברו, בינתיים לא אישרו. הפרקליטות ביקשה כל פעם לדחות קצת את התשובות שלה וכדומה, כי שר הביטחון הוא עמוס ואני יודע מה. ובעצם מה שקרה הוא שהנערים האלה והנערות האלה פשוט התגייסו לשירות רגיל. והעתירה הייתה באוויר אחרי שהם סיימו את השירות, כולל אלה שהלכו לקצונה. ההורים שילדיהם בכיתה י' באו לשמוע ומבינים שאם הם רוצים שוויון צריך למהר. וגם מנהל בית הספר מבין. מתי אתה מתכוון לפנות לשר הביטחון? מחר בבוקר. אנחנו נעבוד על זה. נעבוד על זה מהר. הכי מהר שרק אפשר. קשה היה לנתק את הכינוס מההקשר הפוליטי של היום. אבל המארגנים התעקשו, הדרישה לשוויון תמיד בערה בהם. חל שינוי בחברה הישראלית, ואני חושב שהזרם הליברלי מבין, מה שהיה קשה לו להבין במשך הרבה שנים, שהממלכתיות, תפיסת הממלכתיות, שהיא עדיין קיימת, אבל תפיסת הממלכתיות לא צריכה לבוא על חשבון הזרם עצמו. מה שקורה עכשיו זה פועל יוצא של הסיטואציה מבחוץ, זה לא במקרה. התחושה של הכיפוח ומימוש העדפה של האחר על פנינו, היא מתבשלת הרבה מאוד שנים. ואני חושב שהיה משהו במגמות הפשיסטיות, אני אקרא לילד בשמו, שהעירו אותנו מתרדמת. להורים החילונים בגימנסיה הרצליה ברור שהדרך עד להקמת מסלול לימודים ושירות צבאי מקוצר עוד ארוכה. אבל הם יצאו אופטימיים. כל דבר גדול קורה מצד קטן. אנחנו מתחילים. ראש הממשלת ניו זילנד, ג'סינדה ארדרן, הודיעה היום על התפטרות מתפקידה ולא תתמודד על כהונה שנייה. בשנת 2017, עם זכייתה בבחירות, היא הפכה למנהיגה הצעירה בעולם, וכעת הודיעה שאין לה יותר כוחות למלא את התפקיד. כתבנו יואב זהבי עם כל הסיבות שהביאו להתפטרות המפתיעה. This has been the most fulfilling 5.5 years of my life. בגרון חנוק הודיע היום ראשת ממשלת ניו זילנד ג'סינדה ארדרן, אני פורשת. And so today I'm announcing that I will not be seeking re-election. And that my term as prime minister will conclude no later than the 7th of February. בנאום שנמשך כמעט 8 דקות, הודתה אחת המנהיגות הפופולריות בעולם שפשוט נגמר לה הכוח. I am human. Politicians are human. We give all that we can for as long as we can, and then it's time. And for me, it's time. רבים אמנם החמיאו לארדרן על תפקודה בחמש השנים שבהן היא מנהיגה את המדינה. Jacinda Ardern just announced she's no longer going to be Prime Minister from February the 7th. Oh, that's what I said. I'm a big fan. What? Wow. That's a shame. אך האינפלציה הגואה והמצב הכלכלי שחריף בצל מדיניות הקורונה המחמירה שלה עשו את שלהם, ושיעור התמיכה בה ירד בחודש שעבר ל-29%, הנמוך מאז נכנסה לתפקידה. No, it was time for her to go, and no one in their right mind would have voted for her. No, I kind of thought that she was going to be in it for the long haul. It was a shock, but I'm kind of glad. ארדרן התחילה להנהיג את ניו זילנד בשנת 2017, רק בת 37 אז, ומהר מאוד הפכה לכוכבת עולמית ולפנים של הדמוקרטיה הפרוגרסיבית, בעולם שהופך שמרני יותר ויותר. Prime Minister Jacinda Ardern. Me too must become we too. We are all in this together. And do you want to be a leader that you look back in time and say that you were on the wrong side of the argument when the world was crying out for a solution. היא תיזכר בין השאר בזכות הרגישות שגילתה אחרי פשע הסיני חמור בתולדות ניו זילנד, הטבח בקרייסט צ'רץ' שבו נרצחו 51 מוסלמים בידי תומך עליונות לבנה. Have chosen to make New Zealand their home and it is their home. They are us. ב-2018 הפכה ארדרן למנהיגה השנייה בהיסטוריה שיולדת במהלך כהונתה. There are plenty of women who carved a path and incrementally have led the way to be able to make it
possible for people to look upon my time and leadership and think yes I can do the job and be a mother. ומטבע הדברים נאלצה לא פעם להתמודד עם שאלות סקסיסטיות בהצלחה לא מבוטלת יש לומר. You have now chosen your career over having a family. If you're an employer of a company, you need to know that type of thing from the women that you're employing. No. You, for other women, it is totally unacceptable in 2017 to say that women should have to answer that question in the workplace. Yeah, a lot of people will be wondering, are you two meeting just because, you know, you're similar in age? I wonder whether or not anyone ever asked Barack Obama and John Key if they met because they were of similar age. ארדן מותירה אחריה לא מעט רגעי קלט, על פניו לא אופייניים לפוליטיקאים בדרגתה. We're just having a bit of an earthquake here, Ryan. Quite a decent shake here. For business. You're meant to be in bed, darling. It's bedtime, darling. Pop back to bed. I'll come and see you in a second. Well, that was a bedtime fail, wasn't it? בחיי תחפש ניו זילנד מישהי או מישהו שיצליחו להיכנס לנעליים הגדולות שתותיר אחרי המנהיגה הצעירה שכבר הפכה לסמל. And let's keep moving. אנושית. השחקן אלק בולדווין יואשם בהריגה שלו בכוונה קצת יותר משנה לאחר התאונה על הסט של סרטו. נתן גוטמן כתבנו בוושינגטון, אתה מצטרף עם טיעוני התביעה וגם עם תגובה של השחקן. כן, טלי, כמעט שנה וחצי אחרי התקרית הטרגית בסט הצילומים של הסרט רסט, כעת אומרות הרשויות הגיע הזמן לתת דין וחשבון, והמסקנה שלהם היא שאלק בולדווין, שהיה השחקן הראשי והמפיק של הסרט, צריך לעמוד לדין. כזכור, הוא השתתף בסצנה שבה היה לו אקדח ביד, במהלך החזרות הוא ירה באקדח הזה, להפתעתו היה בתוכו כדור חי ולא כדור סרק, וכתוצאה מהירי הזה נהרגה הצלמת הראשית של הסרט והבא במאי נפצע. בולדווין טען לכל אורך הדרך שהוא אמנם מצטער על כך, אבל שהדבר לא היה באחריותו ולא הייתה לו דרך לדעת שיש אכן קליע חי בפנים. כעת אומרת התביעה במדינת ניו מקסיקו, בדקנו את העניין, אנחנו סבורים אכן שהוא לא עשה את זה בכוונה, אבל העובדה שהוא לא פעל בכוונה לא אומרת שלא היו כאן השלכות פליליות. יש כאן מקרה של רשלנות, הם אומרים, לו הוא היה בודק את האקדח שוב, הטרגדיה הזאת הייתה נמנעת. יחד עם בולדווין תועמד לדין גם האחראית על הנשק בהפקת הסרט באותם אישומים. עורכי דינו של בולדווין דוחים את הטענה הזאת, הם אומרים שמדובר בפגיעה בזכרה של הצלמת שנהרגה ובעיוות של הצדק, מכיוון שהוא לא אשם בכך, אבל הרשויות אומרות יש מקום לחקור את הרשלנות הזאת, ולכן אלק בולדווין יצטרך להתייצב בבית המשפט. אם הוא יורשע, הוא צפוי לעונש מקסימלי של 18 חודשי מאסר. תודה רבה, נתן, כשהסרט הופך למציאות. בין הזירות הקשות לבין החקירות הלחוצות, צעירות וצעירים רבים ששרתו במשטרה הצבאית נותרו מצולקים, מנסים יום יום להתגבר על מה שהיום במבט לאחור נצרב כטראומה. כעת הם פותחים את הנושא הכאוב, הנה קטע מהכתבה של ויקו אטואן שתשודר בחדשות השבת. מהרגע שהגענו לשם, הצרחות, המזרון עם הדם, כאילו אני זוכרת תמונות ספציפיות ממש, של זאת זירה שהייתי בה והייתי בה מעט. זה צרוב. וזה עדיין צרוב. אתה מגיע למקום, אתה רואה שעומד מולך בן אדם שכרגע שם לעצמו כדור בראש, ואתה מתעלם מזה שזה בן אדם. אתה נמצא בזירה עם גופה שכבר שכבה ככה כמה שעות. אתה רואה משהו שאתה מדמיין אותו בתור שלם ומחוייך, פשוט מפוזר ברחבי החדר. אתה צריך לבלוע את הרוק, לשדר כאילו לא ראית שום דבר, ובטח לא בגיל 20. אף אחד לא בדק אותי לפני השירות הצבאי מה עברתי, מבחינה אנושית. ומה יפגוש אותי באופן אישי במהלך השירות הצבאי שלי. ודווקא מקרים של אונס ופגיעות מיניות תפסו אותי מאוד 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 קשה. עסקנו בנפשות בגיל 18, כשאף אחד לא בדק אם הנפש שלי בכלל מסוגלת להכיל את הדברים האלה. צהל מתכונן לפינוי של כ-1,000 פלסטינים שנגוררים בשטח אש בדרום הר חברון, ובימים האחרונים הוא מיפה את בתיהם. זאת הוראה שמגיעה מדרג נמוך בצבא, שבמערכת הביטחון יש הסכמה רחבה דווקא לא לפנות אותם. ובעניין הזה נמצאת נורית יוחנן, כתבתנו, ערב טוב. זה פרסום שאת מביאה הערב.
נכון. בשבוע האחרון צה"ל באמת מיפה את בתיהם של כ-1,000 פלסטינים שמתגוררים בשטח אש בדרום הר חברון, כהכנה לפינוי אפשרי שלהם, למרות שזה הגיע מדרג נמוך יחסית וחרף הסכמה רחבה במערכת הביטחון שלא לפנות את אותם פלסטינים כרגע. הרקע הוא פסיקת בג"ץ במאי האחרון שקבעה ש-1,000 הפלסטינים שמתגוררים בשטח האש 918 בדרום הר חברון הם שוהים בלתי חוקיים ובעצם אפשר לפנות אותם. זה אומר, מה זה בדיוק מיפוי? כוח צהל הגיע פעמיים באמצע הלילה לבתים של כמעט כל 1,000 התושבים, בעצם ספר אותם, ביקש תעודות זהות, ביקש פרטים נוספים על מי שמתגורר שם. זה נעשה כאמור חרף הסכמה רחבה של מערכת הביטחון שלא לפנות כרגע את הפלסטינים בגלל המתיחות הרחבה שיש ביהודה ושומרון, בגלל החקירה שעודנה מתנהלת נגד ישראל בבית הדין הבינלאומי בהאג והמשבר המדיני עם הפלסטינים. וגם צריך לומר, זה נעשה בלי תיאום עם הגורמים הרלוונטיים שנדרש לתאם איתם מעשה כזה. רק נביא בקצרה את תגובת דובר צה"ל, התגובה המלאה תובה באתר שלנו. בחודשים האחרונים נערך הליך הידברות עם הפלסטינים הנמצאים במרחב על מנת שיתפנו באופן עצמאי משטח האש. כמו כן מתבצע מיפוי של המבנים המקיימים במרחב שאושר כנדרש לצורכי היענות מבצעית. נורית, תודה רבה. בארצות הברית, כמו אצלנו, לא חסרות סיבות להתנגשויות פוליטיות. הפעם מי שעומדות במרכז הסערה הן הקיריים במטבח. המלצה של פוליטיקאים מהמפלגה הדמוקרטית לאסור את השימוש בהן מסיבות בריאותיות יצאה משליטה, וכעת השמרנים טוענים שהשמאל מנסה שוב לפגוע בחירותם, לא פחות. כתבנו איתמר מאירי על איך הציתו תנורי הגז מלחמת תרבות באמריקה. It is a topic that is generating some heated debate. Could gas stoves eventually be banned here in the United States? לא המשבר הכלכלי, לא המאגרים בגבול מקסיקו, ואפילו לא חוקי הנשק. מה שמסעיר את אמריקה בשבוע האחרון הם קיריים. ליתר דיוק, תנורי בישול המופעלים בגז. A stove like this one could be banned soon. Nobody's going to tell me I can't cook with gas. You like to cook with gas? Many people do, I do. הסערה הזאת החלה בשבוע שעבר בגלל אדם אלמוני למדי. ריצ'רד טרומקה, חבר ועדת הבטיחות למוצרי צריכה, אמר כי יש לשקול איסור שימוש בתנורי גז לבישול וחימום בשל הסכנה הבריאותית התמונה בהם. You know, they're in the center of your home's gathering place. And yet they can emit toxic chemicals. And the buildup of those chemicals from gas stoves can create an air quality issue inside your home. הבסיס לדברים האלה הוא מחקר חדש שהעריך כי 13% במקרי אסתמה לילדים בארצות הברית קשורים להשפעה השלילית של שריפת גז בישול. We know that it does have adverse effects on respiratory tract, respiratory illnesses, especially for sensitive individuals such as children. צריך לחדד, לא מדובר על הנזקים כתוצאה מזיהום האוויר, אלא על תרכובות חנקן שמתפזרות בחלל הבית, נשארות שם ופוגעות בנו בלי שנרגיש. אנחנו קוראים לזה זיהום אוויר, מה שנקרא באנגלית indoor ו-outdoor pollution, אז זה פה בתוך הבית. הבעיה היא גם כשהבית עם חלונות פתוחים, אנחנו עדיין נושמים את החלקיקי בעירה האלה, אז זה גורם לאיזשהו גירוי באזור בריאות שנקרא סימפונות ודרכי האוויר, ויכול בהמשך להוביל להתפתחות של מחלות ריאה, ביניהן אסתמה. לכאורה מדובר בנושא שבהחלט אפשר לדון בו, בטח בימינו, מה גם שהסוגיה עלתה בעבר. מחקרים קשרו את גז הבישול למחלות קרדיו-וסקולריות וסרטן. They went into a bunch of homes all across California, basically sealed up the homes and then measured the air particles when the stoves were on and when they were off. When you guys went in there and turned on the burners, how quickly did that reach a limit that's considered unhealthy? It took about 6 minutes for the nitrogen dioxide level to reach that EPA threshold. אלא שבארצות הברית אין נושא שלא מצית מאומה. העובדה כי אותו חבר ועדה שהזהיר, שייך למפלגה הדמוקרטית, הפכה את מלאכת ההתנצחות לקלה הרבה יותר. Shocker, they want to ban all petroleum, gas, whatever it is, they want it gone. And also the study that was the basis of this was funded by an environmental think tank. Precisely. התקשורת הימנית, בראשה רשת פוקס כמובן, עשתה את מה שהיא יודעת לעשות הכי טוב, והפכה את הסוגיה הזאת למלחמה. Your gas stove may be bye-bye. בימים האחרונים עסקו באובססיביות באיום המפורש על תנורי הגז המסכנים. Safety? We've had these stoves for over 100 years. It's totally fine to give fentanyl to addicts, but a gas stove is a threat to your life? Right.
הרפובליקנים כידוע מאוד אוהבים לשרוף דלקים מאובנים, גז, נפט, מה שיש, ובאופן כללי לא אוהבים שפוגעים להם בחירותם, גם אם היא הורגת אותם. Let's be clear. This is part of the left's agenda to get rid of natural gas. They are coming for your car. They are coming for your stove. מי שהוסיף הדלק, כלומר גז, ללהבות היא חברת הקונגרס הדמוקרטית, אלכסנדריה אוקזיו קורטז, הידועה ביכולתה לעצבן את יריביה הפוליטיים. I do think it's funny that like absolute utter Republican meltdown where they're like, you can take my gas stove or my cold dead hands. No secret, government agency is going to bust down your door and take your gas stove away. Never film yourself with a good idea when you've been drinking. I think that she uses the gas stove a lot because if she thinks it's linked to reduced cognitive performance, then she is proof positive of that. הרפובליקני ג'ים ג'ורדן מאוהיו הגדיל וצייץ ארבע מילים. אלוהים, נשק ותנורי גז. רשימה של דברים שהדמוקרטים רוצים לשלול מהעם האמריקני. מושל פלורידה רון דה סנטיס שלהב את ההמונים, משל הייתה זו מתקפה על הבית. You're not taking our gas stoves away from us. That is your choice. וזה לא הכל. קבוצה של 44 חברי קונגרס רפובליקנים הציעו הצעת חקיקה ושמה משמר תנורי הגז של אמריקה, שאמורה, כשמה כן היא, להגן על תנורי הגז התמימים מזרועה האימתנית של הוועדה לבטיחות מוצרי צריכה. They came right. for our light bulbs. Yep. They came for the shower head pressure. Oh, yeah. The toilet water pressure. So they've already taken all these things. So I do believe that they are coming eventually. for the gas stove as well. הכל טוב ויפה, הבעיה היא שאף אחד, הממשל האמריקני, לא אמר שיש כוונה לאסור תנורי גז. בוודאי שלא לבצע פשיטות והחרמות בתוך בתים. No, you can make stuff up. And that's what they are doing there all day long. If you watched Fox News in the last 24 hours, you might think that the US government is coming for your gas stove. That is a new and absolutely ridiculous one. העסק יצא משליטה עד כדי כך שבבית הלבן נאלצו להוציא הבהרה רשמית. The president does not support banning gas stoves and the Consumer Product Safety Commission, which is independent, is not banning gas stoves. So I just want to be very clear on that. אני חושב שאנחנו עוד לא לגמרי ברמה של סערה ציבורית, אבל בהחלט צריך לשים על זה את הדגש. מי שכבר יש לו קירי גז, לא הייתי ממהר להחליף כרגע, אבל בטח, שוב, להשתמש בקולט עדים, חלון פתוח. כמעט 40% מהאמריקנים משתמשים בגז לבישול וחימום. בעת האחרונה גוברים הקולות לצמצם ואף להפסיק את השימוש בו. הממשל מציע מימון חלקי למי שרוצה להמיר את מערכות הגז לחשמל, אבל את הציבור זה לא משכנע. I think that taking away the people's gas stoves, I think to be honest with you, is rather silly. I think people are able to choose whether they want to use gas or electric in their own home. ובכל זאת, כ-80 רשויות מקומיות כבר העבירו חוקים המקבילים מחירה והתקנה של מערכות ותנורי גז חדשים. הגדילו לעשות ניו יורק וקליפורניה, שמתכננות לאסור מחירה עד ל-2030, כחלק ממאמציהן לצמצם פליטת פחמן. הן כמובן חטפו ביקורת מימין. Is this a war on natural gas? It's a war on natural gas, but it's also a war on the consumer. New York pays about 9-10% more for their electricity cost already. And the governor of New York wonders why people leave New York. בשורה התחתונה זו עוד המחשה לקשיים שממשל ביידן לקדם את האג'נדה הירוקה שלו מול חומת מחישי האקלים שהשתלטה על הצד הרפובליקני. You could do a whole series of shows about the lack of science attached to climate change. Me, I think the world's a lot cleaner than it was when I was a kid. סגת הגז, חשובה ככל שתהיה, נולדה בעיקר מהכיתוב הפוליטי בארצות הברית. הרי זה לא שהציבור יצא לרחובות בגלל האיום על הקיריים. אבל כמו תמיד, ולא רק באמריקה, הפוליטיקאים והשופרות צריכים בסופו של דבר לספק את יצריהם הלוחמניים. פסח מתקרב בצעדי ענק, החג שפותח באופן רשמי את עונת החופשות. מי שמקדים ומזמין כבר עכשיו טיסות, זוכה פעמיים, גם מחירים נוחים יותר, גם בחופשה, לצפות לה. היעדים המומלצים לחופשה הבאה שלכם וכמה זה יעלה, בכתבה של שרון עידן.
עונת התיירות אולי עוד נראית לכם רחוקה, אבל אנחנו הישראלים למדנו לקח מעונות השיא שאפיינו את השנה הקודמת, והשנה אנחנו מזמינים את החופשה לפסח למשל כבר עכשיו. אני סגרתי חופשה לדובאי, אני ושני הבנים שלי, בפסח בעצם קצת לפני, מהשני לאפריל עד התשיעי לאפריל. הזמנתי את זה כבר לפני חודש. הישראלים למדו את הלקח מהשנה הקודמת ולא מחכים לעונת השיא בביקושים. ואנחנו רואים ביקושים מאוד גבוהים עכשיו לפסח הקרוב. המחירים אינם זולים. השילוב של התייקרות האירו והדולר, מחירי האנרגיה באירופה ומחירי הדלק הסילוני הופכים את החופשות ליקרות יותר. אני הרגיש שהשנה המחירים עלו בצורה דרמטית. רק לשם המחשה, טיסה לשלושה נוסעים, אני ושני הבנים, לדובאי, עלו לנו $1,700. ובשנים קודמות זה היה אפילו חצי. שער המטבע והדלק שעלו משפיעים על המחירים. אבל עדיין ניתן למצוא מחירים סבירים. זה תלוי כמובן ביעד, באזור שרם ואיסטנבול על $500-$600. דובאי גם סביבות $600-$700. יעדי אירופה קצת יותר יקרים כרגע. וכמובן שככל שאנחנו נתקדם לכיוון הטיסה זה יעלה יותר. אבל עדיין אם מחפשים, אפשר למצוא חבילות במחירים סבירים גם אם לא זולים. כך, טיסה לאיסטנבול עם שלושה לילות במלון בין 7-10 באפריל, במלון 4 כוכבים, $460 לאדם בחדר זוגי. לבוקרשט, שלושה לילות באותם התאריכים, בקצת פחות $500 לאדם בהרכב זוגי, וטיול מאורגן לספארי בטנזניה של 8 ימים מלאים בחג הפסח, יעלה $3,490. אם יש מישהו שעדיין לא הזמין, כדאי לעשות את זה עכשיו ולא לחכות לפסח, כי ככל שנתקרב למועד הטיסה, המחירים עוד ימשיכו ויעלו. אז זה הזמן. פסח השנה מוקדם. יהיה עדיין קריר, מה שאומר שנראה פחות ביקושים ליעדי בטן גב, ביוון למשל, והרבה יותר ליעדים באירופה. כך בעיקר טסים ליעדי אירופה הקלאסית, בראשם איטליה, צרפת ואנגליה, טורקיה גם היא כמובן ביעדים הבולטים, ודובאי ואבו דאבי. בפסח יש חופשות גם מהעבודה, גם חופשות מבתי הספר, אז זאת הסיבה שאני בכל זאת מתכנס לתאריכים כן לחוצים. בפסח גם עולים הביקושים לחופשות ארוכות יותר. לא מעט טסים גם ליעדים רחוקים כמו ארצות הברית או תאילנד. פסח מאופיין בחופשות יותר ארוכות, והשנה בכלל זה יוצא מתחבר לשני סופי שבוע. אז אנחנו רואים ביקושים יותר גדולים לטיסות לטנזניה ולארצות הברית ולטיסות ליעדים הרבה יותר רחוקים. אז כן, המחירים לא זולים כמו שהיו בשנים קודמות, אבל עדיין אפשר למצוא חבילות וטיסות במחירים טובים למדי. יהיה מעניין לראות האם הקיץ השנה, בדומה לפסח, ישמור על רמות מחירים זהות, או שאולי דווקא נופתע, והקיץ יהפוך לזול יותר. עכשיו, מה גורם לפרופסור מצרי בעל שם עולמי לפנות לשגרירות ישראל בקהיר, ולהציע לבוא וללמד באוניברסיטה העברית בירושלים, בכתבה של יונתן רווה ואירן זינגר. How much time do I have now? Just give me 15 is fine. Okay. לא ידעתי הרבה על המרצה לפני שלקחתי את הקורס, אבל כן שמעתי שפרופסור עבדל מלק הוא מרצה מאוד נחשב באוניברסיטאות בארצות הברית, בקנדה. זה פשוט נורא סקרן אותי, כאילו הממשק בין מדינות ומתחים ותרבות. You are going to be struck by the paucity of literary works by major Egyptian writers about Palestine. זה לא מובן מאליו שמרצה ממצרים מגיע ללמד באוניברסיטה העברית בירושלים. I feel that it was wrong of us Egyptians to be ignorant of Israel. Did you know, I grew up in the Nasser period, you know, that everything to do with Israel and Zionism and Jews would be deleted from books or from encyclopedia entries. How can you make a virtue out of ignorance? And the minute I came to Israel, I realized the incredible amount of knowledge that Israelis have about Egypt.
הפרופסור כמאל עבד אל-מלק מבין קצת עברית, בעיקר מילים שהספיק ללמוד בפעם האחרונה שהיה כאן, בשנת 1979. It's not the Zionist Jewish way of whole Am Israel, you know, will find a solution together. הכל התחיל ממכתב ששלח לדואר האלקטרוני של שגרירות ישראל בקהיר. I remember that you sent us a mail. Yes. And with all your details, right. With all of the contact. Right. It's a very, very beautiful mail. I mean, as a professor should write to you. And immediately we connected him and we went to meet him, just yeah, like yeah, this. Yeah, yeah. I said, where would we meet? Honestly, I thought that we'd be like in her office in the embassy. But then she said, no, but there is a coffee shop. and then we went there, and of course I kind of waited, and then some of her bodyguards came and said, you're the professor. And I said, how did you know? I said, we know. אחרי יותר מארבעה עשורים, עבד אל-מלק שב למקום שבו למד כסטודנט, הפעם כמרצה בעל שם עולמי. I want to specify this, or stress this important note. Which is that Egypt was reluctant to get into the war of 48. It found itself involved. כמל הוא עוסק בענייני קולנוע וספרות. אני יותר היסטוריה ופוליטיקה, אז אני אמרתי, זה קצת קשה לחבר. מצד שני, הוא התחיל בקומוניקציה שהתחילה בינינו, אז הוא התחיל להסביר לי מה הנושאים המשותפים, וששנינו בעצם מסתכלים אחד על השני או לאחר. אמרתי, אתה יודע מה? אז זה רעיון. בוא נעשה קורס שישלב את שני התחומים. We are going to discuss today the 1948 war, and the structure of our meeting will be as follows. זה לא קורה הרבה, ולמען הדיוק, זה לא קורה בכלל. למרות הסכמי השלום וההתחממות בקשרים המדיניים והביטחוניים בשנים האחרונות, במישור האזרחי והתרבותי אין שום שינוי. אנשי רוח ישראלים אינם רצויים בקהיר, ומצרים שיעזו לבקר בישראל או אפילו לפרסם את כתביהם בעברית, צפויים לנידוי וחרם בארצם. لا تنظر غالبية المصريين إلى إسرائيل باعتبارها جارة صديقة بل يعتبر التعامل معها خرقا للأعراف السائدة وخبار بكشيين كمصري على زي شو يخليت لفولي كان للمد بو ورك كاخ افشار لكدم يخصيم طوبين بين شتي مدينات وبين شني عمين I had difficulties you know when I would sometimes be stopped at the airport and then the guy would be aware that I published because I published some articles in English in Canada and he would bring the article and say so I see here that you've never felt Egyptian in your life I said no you have to read the entire title it says I've never felt so much Egyptian in my life as I feel in Israel it would be wrong of us to judge the past with the eyes of the present. You understand? This is really important. I mean, this is an essential component of your college education. הקורס שהפרופסור מלמד בו, בחוג ללימודי האסלאם במזרח התיכון, מפגשים בין ישראל למצרים בתחומי ההיסטוריה, הספרות והקולנוע, הוא שילוב מעניין. שני מרצים, פרופסור ישראלי ומצרי, מול כיתה אחת של סטודנטים, יהודים וערבים. The Palestinians lost, or the Palestinian Arabs lost dramatically in this confrontation and found themselves outside of Palestine. And then you have this, what is called Nakba. מה האימפקט הכי דחוף והכי חשוב לך שסטודנטים שמגיעים לכיתה מיוחדת כזאת, עם הרכב כזה של מרצים, יקבלו? אני חושב להכיר את הנרטיב של האחר. במקרה הזה הנרטיב של האחר הוא מצרי, אבל הוא יכול להיות פלסטיני, הוא יכול להיות ירדני. כלומר שפשוט יש דעה אחרת, היא לגיטימית, ואתה צריך להכיר אותה לפני שאתה מתווכח איתה בכלל. אני מקווה שהדבר הזה יראה את הסימן, את הסנונית הראשונה, שאפשר ונכון להגיע לישראל, לפגוש את הישראלים, לשמוע ולהשמיע. וגם אם אנחנו לא מסכימים, זה מה שאנחנו צריכים לעשות. The attitude was this, we are taking lightly the enemy. The enemy is going to be very weak. And I have to admit to you in here that there is this kind of view is informed also by a certain bias against the, you know, the Jews. The idea that the Jews are cowards.
את זמנו בארץ, הפרופסור המצרי משקיע גם מחוץ לקמפוס. קדוש, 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 כל הזדמנות שיש לו הוא מנצל כדי להכיר ישראלים, וכשהוא פוגש יהודים שמוצאם במצרים, כמאל עבד אל-מלק מרגיש בבית. What I read in Yehuda Amichai's wonderful poem, קבליני אין לנו מלאך גואל. And what a wonderful idea that, listen, we are left to eat for each other to find out the way to a, you know, a good relationship. כמאל עבד אל-מלק אומר שהוא הגיע לגיל ולמעמד שבהם אין לו כבר סיבות לחשוש. הוא מאמין גדול בשלום וסבור שרק מפגש בלתי אמצעי בין עמים שידעו סכסוכים ומלחמות יוכל להביא לשינוי אמיתי. Taxi driver with a Yemeni Jew, last name is Sharabi, that's all I remember. I mean, the guy was not, is totally unaware. And then he said casually, where are you from? And I said very casually, from Egypt. And suddenly he stopped. And I really was frightened. I mean, what is he gonna do? Anyway, he stopped, got out of the car, and came from my side because I was sitting beside him, opened the door, and I thought he was gonna kick me out in order to shake hands with me. Then he said about dinner, 7, 6:30 or something like that, here. Okay, and of course I understood it as an invitation. Why don't we see more Professor Abd el-Maliks here in Israel? Okay. אני חושב... In English? Yeah. Well, let me try my Hebrew. אני חושב ששלום קר יותר, הרבה יותר טוב ממלחמה חמה. The road is difficult, but we have to start with one step. קרב ענקים בסעודיה, כשמסי ופריס סן ז'רמן פגשו את רונלדו וקבוצתו הנאסר. יואב בורוביץ', ראש תחום הספורט, אתה עם התוצאות של המפגש הזה. בהחלט, טליה, זו התוצאה ממש עכשיו מלפני שתי דקות, 5-4 לפריס סן ז'רמן נגד קבוצת הכוכבים הסעודית. אבל התוצאה הזאת פחות חשובה מהתצוגה האדירה של קריסטיאנו רונלדו, שכובש הערב צמד בהופעת הבכורה שלו בסעודיה. כזכור, חתם לא מזמן תמורת $500 מיליון לשנתיים וחצי, אז הוא כבר מספק קבלות. מנגד, לאו מסי גם עם שער, גם אמבפה. פריס סן ז'רמן מנצחת 5-4, אבל קריסטיאנו רונלדו המנצח הגדול עם צמד והופעה אדירה. תודה רבה על העדכון היפה הזה. לסיום, עכשיו הגענו אל התחזית. התחזית בחסות. יש ביטוח משכנתה. יש ביטוח משכנתה של ליברה. ליברה, ככה משנים סדרי ביטוח. אניס מטבחים, בקרוב אצלכם. סוף השבוע יהיה בהיר, ללא שינוי ניכר בטמפרטורות. התחזית בחסות. יש ביטוח משכנתה. יש ביטוח משכנתה של ליברה. ליברה, ככה משנים סדרי ביטוח. אניס מטבחים, בקרוב אצלכם. בזאת סיימנו, מיד אחרינו זהו זה. נתראה כאן שוב במוצאי שבת ב-8. להתראות.